היי לכולם, אני דפנה בנון, והמקצוע שלי זה צלמת טבע. טבע ובעלי חיים כמובן. אני עובדת עם National Geographic כבר כמה שנים, אני כותבת להם מדור. כל פעם על בעל חיים אחר שאני נוסעת מסביב לעולם ולצלם בסביבה הטבעית. אני רוצה לספר לכם על איזה שתי חוויות שעברתי בעקבות הקריירה המשוגעת שלי, בעקבות בעלי חיים. הראשון זה כשטסתי לאנטרקטיקה, זה לא בדיוק טיסה, זה לטוס ואז להפליג בים הסוער ביותר בעולם, כל זה בשביל להגיע לצלם את הפינגווינים הקיסריים. הפינגווינים הקיסריים הם הפינגווינים הגדולים ביותר בעולם. מגיעים למטר 30, ממש כמו ילד, והם נמצאים אך ורק על יבשת אנטרקטיקה. יבשת אנטרקטיקה זה אומר על הקרח, ובשביל להגיע לשם צריך לטוס לדרום אמריקה, לארץ הכי דרומית בעולם, אושואיה בארגנטינה, ומשם זה הפלגה של יומיים בים הסוער ביותר בעולם על גבי שוברת קרח, כל זה כדי להגיע לאזור איפה שהאונייה יכולה ככה, אחרי יומיים סוערים והים ממש גלים והאונייה מטלטלת ואנשים מפים ומקיים וממש חוויה מטורפת. אחרי שהים נרגע, האונייה לאט לאט נעצרת ואנחנו מגיעים כמה שאפשר קרוב ליבשת, אי אפשר יותר מדי, כי יש שם המון קרחונים מסביב, ואז הצוות מרכיב את המסוקים על גבי שוברת הקרח. ואחרי שהם מרכיבים את המסוקים, אנחנו חילקו אותנו לקבוצות, ואני הייתי בקבוצה הראשונה, נורא התרגשתי, אבל אנחנו מחכים, אני מחכה, יש לי חדרון כזה קטן באונייה, בשוברת קרח. אני כבר מוכנה עם כל הציוד בחדר, בחדרון הקטן, עם כל השכבות ועם כל המעילים והכל, הכל אני מחכה כבר שיקראו לי שאפשר כבר לטוס, לצלם את הפינגווינים. ואני יושבת ואני מחכה, ואני מחכה, ואני מחכה, ואני מחכה. שבוע חיכינו שם בגלל שמזג אוויר לא אפשר למסוקים לטוס. עכשיו זה אנטרקטיקה, זה מזג אוויר לא צפוי. ואי אפשר היה לדעת מתי לא יהיו רוחות ומתי המסוקים יוכלו לטוס בביטחה. ואני יושבת לי שם בחדרון ואני משתגעת עד שכבר יקראו לנו שאפשר יהיה לטוס. עד שבסופו של דבר... מדי למושבת הפינגווינים, כי זה הפריע להם ויפגע בהם. אנחנו לא רוצים לפגוע בהם. אז אנחנו נחתנו 2 קילומטר מהמושבה, וזה אומר ללכת 2 קילומטר עם תיק ענק על הגב, עם כל הציוד צילום, עם מלא שכבות, וללכת עם שלג עד הברכיים, ונופלים, וזה קשה, ומזיעים כי חם, לא משנה שקר בחוץ, מזיעים כי לובשים מלא שכבות, והולכים וכבר אין אוויר. ואז...
שמגיעים סוף סוף לגן עדן, רואים אלפי פינגווינים והגוזלים שלהם, וזה, ופתאום אופוריה, לא מרגישים, לא חום, לא קור, לא שום דבר, אני כל כך התרגשתי. אז נשכבתי על הקרח. עכשיו, אסור להתקרב אליהם יותר מ-10 מטרים, אבל אם הם מתקרבים אליי, אז זה בסדר, כי הם מרגישים בטוחים. ואני נשכבתי שם, והתחלתי לצלם, וזה היה מדהים. ואז אני רואה איך פתאום הבוגרים מתקרבים אליי, והם מסתכלים על עצמם בתוך המצלמה, והם בודקים אותי, בודקים את המצלמה, והם מאוד מרגש לראות אותם כל כך מקרוב. כמובן שאסור לגעת בהם, זה בחיית בר, אסור לגעת בחיות בר. מסתכלים עליי, מסתכלים על המצלמה, ואז הולכים וחוזרים עם הגוזלים שלהם, כאילו להשוויץ בהם. זה היה מטורף לראות דבר כזה, זה כל כך אנושי. ובכלל, קשה להאמין שזה ציפורים. הם כל כך אנושיים, ההתנהגות שלהם, התקשורת ביניהם. כבר התחלתי לזהות את ההבדלים בין הציוצים של הגוזלים לבוגרים, איך הבוגרים נוזפים בגוזלים שהם רבים, וזאת הייתה ממש חוויה מדהימה. וישבתי שם שעות, עד שנזפו בי שלא חזרתי במסוק בזמן, חזרתי במסוק האחרון, אבל האמת שאני שמחה, כי יצא לי 8 שעות להיות עם הפינגווינים האלה, ולמחרת המזג אוויר החמיר, ולא יכולנו יותר לטוס, אז הוא אומר שבכל התקופה הזאת שהייתי שם, היה לי רק 8 שעות עם הפינגווינים, ואני כל כך שמחה שזה יצא, כי באמת זאת הייתה חוויה מדהימה, ואני מרגישה ברת מזל. זה היה סיפור אחד מיני רבים. אני רוצה לספר לכם עוד אחד על החוויה שהייתה לי בלצלם את הלוויתני בלוגה. כמו הפינגווינים, גם לוויתני הבלוגה היא חיה שרציתי המון זמן לצלם. זה היה החלום שלי לצלם. עכשיו, אני צוללת מגיל 16, אבל במקרה של הלוויתני בלוגה הם נמצאים במי קרח. זה אומר שלא מספיק לדעת לצלול במים החמים כמו שיש אצלנו. צריך לעבור קורס צלילה בקרח עם חליפה יבשה, מה שנקרא. זה אומר שאם מי שצולל במים חמים, חמימים, כמו שיש אצלנו בים התיכון, אז לובש חליפה רטובה, ואז המים זה מה שמחמם את הגוף, בין הגוף לחליפה. בחליפה יבשה, האוויר זה מה שמחמם את הגוף. זה אומר שלובשים 4 שכבות של בגדים טרמיים, אוברול פוך, חליפה צלילה יבשה, על זה את הציוד צלילה, והציוד צילום מאוד מסורבל ולא נוח, אבל יש לי מטרה לצלם את הלוויתנים. שני קורסים. אחד זה קורס צלילה בחליפה יבשה, שבעצם מה שזה אומר שכל הגוף שלי זה בועה, ואני נמצאת בתוך בועת אוויר, ואם הרגליים שלי עולות גבוה מדי, אז זה מושך את כל הגוף שלי למעלה, אני צריכה לדעת לשלוט בגוף. זה עושים תרגילים של סיבובים מתחת למים, ובשביל לשלוט באיזון,
והצלילה בקרח, זה אומר שנכנסים לחור בתוך קרח, וצריך לדעת איך לתקשר עם המשגיח בחוץ. אני מחוברת עם חבל במותן למשגיח בחוץ, תמיד צוללים בזוגות, אז כל אחד מחובר למשגיח אחר, ואנחנו מתקשרים על ידי משיכות. וחלק מהתרגילים זה מצב מצוקה, שזה אומר שנגיד נתקע לי הכפתור של מילוי אוויר שנמצא במקרה של החליפה שלי, זה היה פה, ונגיד והוא נתקע והחליפה התמלה באוויר ואני נדבקת לקרח מתחת, אני מושכת משיכת מצוקה, ואז הם מושכים אותי החוצה ואני כמו ספיידרמן מתחת לקרח עד שמוצאים אותי החוצה מהקרח, מאחור. אחרי שעברתי את שני הקורסים האלה, יכולתי כבר להיות מוכנה להגיע לאזור של הצלילה עם הלוויתנים. וזאת חוויה מדהימה. קודם כל יש שם הלוויתנים שהם מכירים כבר בני אדם, הם רגילים אליהם, אז הם ממש חברותיים. הם באו לשחק איתי, הם ממש רצו ללטף אותם, והם חשבו שהמצלמה שלי זה איזשהו משחק או כדור, הם דחפו אותי כזה עד הקצה של הקרח, זה היה נורא חמוד. ואז בשלב מסוים כשרציתי לצאת, אני תמיד אומרת איך אפשר לדעת שצריך לצאת מהמים כשכבר לא מרגישים את האצבע שמצלמת מרוב קור. אז ניסיתי לצאת וזה חלק ומסורבל, ופתאום אני מרגישה דחיפה של הלוויתנים עם האף בסנפירים שלי מלמטה שעזרו לי לצאת מהקרח. זה היה ממש, ממש מפתיע וחמוד. ואז אחרי המאמצים האלה של הצילומים שם, אני צילמתי שם תמונה אחת שהתפרסמה בבי-בי-סי, שרואים בעצם בועה בצורה של טבעת, שתפסתי את זה ממש בשניות. תמונה נוספת שזכתה בתחרות העולמית של ה-National Geographic, זה תמונה של זוג לוויתנים שמשפריצים מים. בעקבות התמונה הזאת פנו אליי מ-National Geographic העולמי, שיש להם תערוכה בקוריאה, בסאול, והם מעוניינים להציג את התמונה של הלוויתנים ותמונה נוספת של הפינגווינים בתערוכה אצלהם. בהתחלה חשבתי שעובדים עליי, אבל מהר מאוד הבנתי שזה לא בדיחה, הם רציניים. ואז שבוע אחרי זה הם שולחים לי מייל שהתמונה של הפינגווינים נבחרה לייצג את כל התערוכה. זה היה כבוד מאוד מאוד גדול. זה בעצם המהות של להיות צלם טבע, זה לנסוע, לקחת סיכונים, לנסוע בעקבות בעלי חיים בלי לדעת מה התוצאה תהיה, בלי לדעת איזה סיכונים יהיו בדרך. תמיד כדאי שיהיו מדריכים מקצועיים בשטח, במיוחד שמדובר בבעלי חיים, במיוחד שמדובר באזורים עם סכנה מאוד גבוהה, וככה אני תמיד פועלת. מאז ומתמיד בעלי חיים הייתה האהבה הגדולה שלי. פשוט למדתי שאם אני הולכת אחרי הלב ואחרי החלומות שלי, אני מצליחה להגשים אותם בסוף. אז אני רוצה לתת לכם כמה טיפים באיך לצלם בעלי חיים עם הטלפון, שנתחיל עם המצלמה הכי נגישה שיש לנו. אז בואו נתחיל בחוק מספר אחד. קודם כל, להיות בגובה שלהם, כי כשמצלמים בעל חיים מלמעלה, הוא נראה מסכן כזה וקטן ומאוים כי מצלמים אותו מלמעלה. אבל אם מתכופפים לגובה של הבעל חיים ומצלמים אותו בגובה של הראש שלו, אז כבר זה נראה יותר מרשים. דבר שני, תמיד לשים לב מה יש ברקע. בדרך כלל יש אלמנטים, אם זה צבעונים, אם זה משהו שלא קשור לטבע, או משהו שלא קשור לתמונה עצמה, אז זה מושך את תשומת לב של הצופה. אז רצוי, אם אפשר, אם נגיד במקרה זה כלב או ארנב, אפשר להזיז אותו לאזור שהסביבה יותר, אני קוראת לזה נקייה, שאין בה אלמנטים שלא קשורים לתמונה, אז אני ממליצה מאוד, זה יראה הרבה יותר טוב ונכון. וטיפ שלישי, זה לתת לבעל חיים להתנהג בצורה טבעית שלו. אז אם זה נגיד ארנב, אם שמים לו אוכל והוא אוכל, אז זה יכול להיות תמונה מעניינת, שיהיה איזשהו עניין בתמונה. אם זה כלב שהוא אוהב איזשהו משחק, אז נותנים לו משחק והוא משחק, זה תמיד חמוד לראות אותו. או אם הוא מתעניין גם בכם כצלמים, אז זה גם חמוד, כי הוא מראה איזשהו עניין, משהו טבעי, לא לעשות את זה יותר מדי מבוים, או לקפות חס וחליל על החיה משהו שהיא לא רוצה. אז מאוד מאוד להיות קשובים לבעל חיים שנמצא מולכם. המטרה בסופו של דבר זה להוציא תמונות כמה שיותר טבעיות של הבעל חיים, אבל שאתם דואגים שלא יהיה שום דבר אחר בתמונה שיפריע או שימשוך את תשומת לב.
שיהיה בהצלחה.